הילד בתוכי. באתי לנווט לזכר ילדה שנפלה מצוק ומתה. אגר. עכשיו זה אמיתי. קרם שפה בקרוב. אגר הייתה בן אדם מדהים, כאילו בן אדם ממש ממש טוב. כל פעם שהייתה יושב איתה, הייתה מקבל ממנה המון. היו לי שיחות ממש קרובות איתה, והיא הייתה חברה מאוד מאוד טובה. אהבה ממש הרבה, טבע והבעלי חיים האהובים עליה וחתולים, גם על הקבר שלה יש צנים של חתולים. פשוט בן אדם שכיף מאוד להיות איתו. עוצם את העיניים, שוכח את כולם, חובק את השמיים ולוקח פסק זמן מהעולם. מרגעים הקשים עם הלבד והחוסר היומיומי הזה ביד הנעימה שלה, בחברות הגדולה שהייתה, בילדה היקרה שהייתה, היינו רק שתינו, היינו בנות זוג, היינו שותפות ושותפות טובות, כי אגר את גיל ההתבגרות כנראה עברה בכיתה ג' ובשלב ההתבגרות היא הייתה כל כך בוגרת וכל כך תומכת וכל כך חברה, שחברות שלי כינו שיש לי חברה כזאת. היום כבר אנחנו פה, מכיוון שעשים את הניווט קרוב לקבר, אז מצאנו נכון לעשות איזה טקס קצר של יותר שתיקות מאשר דיבורים לזכרה של אגר. כשאגר עלתה מכיתה ח' לט', התקבלה לתיכון, אז היא כתבה משהו מעניין במיוחד, שחלקו פה מצוטט. לו יכולתי לעשות מה שאני רוצה, הייתי עף על המרומים, לשאול את המלאכים למה קורים אסונות ואיך זה שילדים כל כך קטנים מתים. הייתי מבקש מהם כוחות שיעזרו לי למנוע את כל האסונות. הייתי מבקש גם לראות את כל העולם ממשקפת, וזה ממשיך. אבל היה לה רצון תמיד לעזור גם לילדים וגם לאחרים ולנסות להציל, ולצערי היא דווקא נהרגה בגיל העשרה שלה, בת 16 הייתה. התלבטנו בהתחלה, אבל זה היה כנראה הצורך שלנו לעשות את זה. זאת אומרת, הצורך של ההורים לזכור. ולא כל כך בשבילה, למרות שזה נקרא בשביל אגר, יותר בעניין שבשבילים שלה, שבאו תלכו במדבר, שהייתה מחוברת אליו כל כך, ופחות בשבילה, אלא בשבילנו, בשביל הציבור. אז באנו לנווט כאן, והולך להיות לנו כל מיני פעילויות ומשחקים. טוב, ניווט זה ספורט, קיים כבר 30 שנה, 40 שנה בארץ. כמו מרוצה שדה, אבל עם תחנות שצריכים להחליט לעצמך באיזה ציר אתה בוחר, ממקום, מנקודה לנקודה. זה ניווט רביעי שאני מגיע אליו כבר. שנה שישית שאנחנו מבקרים במפעל הנהדר הזה של, על שמה של אגר פלמח. מזה שלוש שנים שאנחנו מביאים אוטובוס שלם מהאזור מודיעין, העיר והמושבים שבסביבה. בערך אנחנו מגיעים כ-60-70 משתתפים בשלוש שנים האחרונות. אני אומרת שאגר הייתה הילדה הכי אחראית, ועם הראש על הכתפיים ועם דעות ברורות ומוצקות, ובעיקר, היא חוזרת על זה, הייתה אחראית.
וכנגד כל הסיכויים זה קרה לה. זאת אומרת, לה זה לא היה צריך לקרות. אז תבינו ש, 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 שגם אלה שלא מועדות לפורענות, שבאמת פועלות נכון ברוב המקרים, מספיק פעם אחת בשביל ליפול. זה המסר.